שלום וברוכים הבאים לערוץ שלי, קוראים טטיאנה טקובסקי, פינטר טקובסקי, והיום אני אראה לכם, ובכלל אני אסביר לכם מהי אבן אש. מהי אבן אש? אתם שואלים את עצמכם. אבן אש הוא כלי מאוד מיוחד, דרך אגב ככה נראית, יש הרבה צורות שלו. קניתי אותי בלונדון, שהייתי בלונדון. אבן אש הוא כלי שנותן לך מענה לעשות לך מדורה. ולמה מדורה? בשביל לעשות ליטוט, אם יקר לך, או שיהיה לך קצת אור, לייבוש אור כלשהו. להכין, אם תפסת איזשהו אייל או משהו, להכין את הלמה, כי לא לאכול דברים אקשרים. אבל איך משתמשים בה? משתמשים בה כמו שאתה מחדד אש. פשוט נוצאת ניצוץ. והניצוץ הזה מדליק מדורה. המדורה הזאת מצילה חיים. אבן אש בשבילי הוא כלי חובה. למה? כי אני יכול להציל חיים, ולפעמים אני נתקע תמיד בלי גפרורים או בלי מצית, שבכלל אין לי. אז יש את הדבר הזה, אבן אש. הוא יכול כ5,000 שלי, הוא יכול כ7,000 דליקות של מדורות. דקתי אולי 3-4 פעמים איתו. לא מזמן קניתי את הבנדיה. תודה רבה שצפיתם, ומקווה שאהבתם את הסרטון הזה. ביי.